הגעתם אלינו לערוץ ספורט 5 מינוס, אולימפיאדת בייג'ינג 2008 קאט. הענף הראשון הוא קבוצת אדמות 55 סנטימטר, והמתחרה הראשון הוא מג'מייקה, ג'ון מקור. קבלו אותו במחיאות כפיים. ג'ון מקור הולך לקפיצה, הוא רץ, הוא קופץ, הוא עובר את זה, קדימה, בואו נראה, כפיים. בואו נראה איך הוא עושה את זה בהילוך האיטי. אכן, זהו היה ג'ון מקור. והמתחרה השני שלנו, 70 סנטימטר, הוא סטיב בוב. קבלו אותו במחיאות כפיים. סטיב בוב עולה, לוקח את המים, הוא שותה אותם, בא לי גם שוט, לא נותן. קדימה, הוא הולך. סטיב בוב! כן! עבר! בואו נראה איך הוא עושה את זה בהילוך החוזר. קדימה. שימו לב לריצה שלו, הוא הלך, קפץ והוא עבר את זה. קדימה, מחיאות כפיים. חזרתם אלינו. המתחרה השלישית שלנו עכשיו ב-90 סנטימטר, הוא מגרמניה, לוקאס. קבלו אותו במחיאות כפיים. זה לוקאס נו. לפי המראה, איזה מראה, איזה סנגנטי יש. שימו לב. הוא הולך. הוא לקראת הקפיצה! הוא עובר את זה, לא יאמן. חייבים לראות את זה בשידור החוזר. הנה, שימו לב. הנה ההילוך החוזר, שימו לב. שימו לב איך הוא רץ. אחרי את קפיצה מדהימה שלו. המתחרה הרביעי עוד מעט עולה לבמה. פרסומות וחזר.